אני רוצה להזמין, ברשותכם, מקצבן גדול. הוא לא רק מקצבן, הוא גם אישיות. איפה הכפיים שלכם לירדן קוצר? אני לא נהנה להיות מקטירונים. אני לא נהנה טירונים. אני לא נהנה להיות מקטירונים. אני לא נהנה טירונים. מי שלא נהנה להיות מקטירונים, מי שלא נהנה טירונים. אני לא נהנה להיות מקטירונים. אני לא נהנה עם טירונים. מי שלא נהנה להיות מקטירונים, מי שלא נהנה טירונים. אני לא נהנה להיות מקטירונים. אני לא נהנה עם טירונים. אני לא נהנה. אני לא נהנה עם טירונים. מי שלא נהנה להיות מקטירונים, מי שלא נהנה טירונים, מי שלא טירונים נהנה אם הוא לא מקטירונים. מי שלא נהנה להיות מקטירונים, מי שלא נהנה עם טירונים. יו, יו, טירונים.